הייתה ביקורת רבה בתחילת העונה על איגוד הכדורסל, והנה אנחנו רואים שליגה לאומית ב' מרתקת לא פחות מליגת העל. כן, ליגה לאומית ב' היא ליגה מרתקת מאוד, מראים את זה. חלק מהקבוצות, כמו הקבוצה הזאת, למשל אליצור רמלה, שניצחה את הקבוצה שלנו, את מכבי ראשון, בשלב שמינית הגמר בגביע, והמשיכה הלאה לרבע הגמר כרגע מול מכבי תל אביב. מראה שיש רמה בלאומית ב', זהו, יש להם את הצ'אנס לנסות לתפוס את המקום הראשון ולהתמודד על העלייה. כמה דרגות הבדל ביכולת של כדורסל בין הליגה הראשונה לליגה הזאת? והאם יש סיכוי לקבוצה שתעפיל מלאומית ב' להשתלב במבחנים? זה די תלוי בתקציב של הקבוצות. הקבוצות בבית התחתון שמשחקות כרגע, למעט שתי קבוצות כרגע שנראות כמועמדות, כמו גבעת שמואל וליצור אשקלון, שאר הקבוצות הן לא קבוצות שטובות בהרבה מהקבוצות האלה שמשחקות פה היום ביום נתון, או אולי אפילו בסדרה של שניים שלושה משחקים. הכל יכול להיות. בעוד דקה יפתחו כאן השופטים את מאבק הצמרת בין אליצור נווה דוד רמלה לבין הפועל לב השרון, ואנחנו נעבור להרכבים. כמובן תחילה הקבוצה המארחת, הקבוצה הצועדת בראש הטבלה, פישר, סימפסון, דרט בויד, יניב כהן וברק דפז, המאמן הוא עופר חירותי. הפועל לב השרון, הקבוצה במקום השלישי בטבלה, קבוצה שעשתה הרבה צרות גם לפועל תל אביב וגם לרמלה, עם יניב ויצמן הקפטן, עם רוברטס, עם מצליח, עם דורון קרמר, עם דווייט וולטון, כשהמאמן הוא רובי בלנקו. הנה אנחנו רואים כאן את קבוצת לב השרון מתחממת, בא תלבוש את האדומה. צפוי לנו משחק צמוד, אבנר יאור? אני מעריך שכן. שתי קבוצות ברמה די דומה. המשחק הוא אמנם נערך פה ברמלה וישנו איזשהו יתרון ביתיות. למרות שכרגע אנחנו רואים שלא הגיע כל כך הרבה קהל, עדיין המגרש הביתי והסלים שהם רגילים. צפוי לנו משחק מעניין בכל זאת, אני חושב שיהיה משחק צמוד, נראה. מכבי תל אביב התארחה כאן לפני ימים ספורים, יכול להיות שזה עושה את ההבדל. יכול להיות. מכבי תל אביב גם היום משחקת מול ורוצלב בגביע אירופה בשלב ההצלבה, ויש פה מעט קהל. אם כן, בעוד דקה לערך יפתחו כאן את ההתמודדות. שוב במהירות על ההרכבים, ויצמן, רוברטס, מצליח, קרמר ווולטון, פישר, סימפסון, בויד, יניב כהן וברק דפז. בינתיים בשולחן המזכירות כאן, בינתיים בשולחן המזכירות יש ויכוח בין רובי בלנקו, בין רובי בלנקו לבין שופט המזכירות. מיד תיפתח כאן ההתמודדות. כן, ויכוח עכשיו גם עופר חירותי, בואו ננסה לשמוע אותם. כן, מבקש, השופט ראובן מבקש. אם כן, באותה הזדמנות נספר לכם שהשופטים הערב כאן הם ראובן יעקב, ארז גוריון, הם פתרו את הבעיות עם צמד המאמנים, והנה אוטוטו מספר שניות והשריקה של השופט ראובן תישמע כאן ותיפתח ההתמודדות. שוב אני מזכיר, התמודדות בעלת חשיבות יתר לשתי הקבוצות, והכדור הזה יהיה של הרמלאים. כדור מן הצד, כדור מן הצד, וכבר יש חילוף. מה שעופר חירותי ניסה לעשות זה להטות את בלנקו. מה שקרה גם זה שיניב כהן לא היה רשום בטופס המשחק, ועל זה היה כל הוויכוח בפתיחה, וכרגע יניב כהן נכנס מיד עם אפשרות החילוף הראשונה. אם כן, התקפה ראשונה של רמלה, דרט בויט עכשיו עם הכדור, הנה הוא מעביר את הכדור, זריקה, אין סל. אין סל לעת עתה, 0-0, ומתקפה מן העבר השני של וולטון. משחרר את הכדור לויצמן. זריקה של וולטון, לא מצליח כל כך, התוצאה עדיין מאופסת. חצי דקה של כדורסל כאן ברמלה, התוצאה היא 0-0. אתה יודע מה, אני מסכים איתך, לדעתי גם יהיה פה משחק די צמוד. כן, שתי הקבוצות פתחו בשמירה אישית לוחצת חזקה. מתרכזים די באחד על אחד, היה פה ניסיון אחד בצד אחד של פישר, ניסיון שני בצד השני של וולטון, ללכת בצורה חזקה לתוך הסל. בשניהם עדיין אנחנו לא רואים נקודות.
נראה מה קורה בהמשך. כן, הנה יניף כהן, השחקן ששיחק בשלוש שנים האחרונות בשורות מועדון כדורסל מכבי חיפה, אחד האחראים אפשר לומר להפלת הקבוצה הזאת מהליגה הארצית, הליגה השלישית, עד הליגה הראשונה, עד ליגה לאומית א', הנה יניף כהן הרכז של מועדון כדורסל חיפה לשעבר, השנה מלפני כחודש ומחצה, הוא הגיע לרמלה, הוסיף הרבה, גם אחד האחראים, לא לבד נכון, אחד האחראים לעובדה שהם במקום הראשון. כן, יניב בהחלט, היו צריכים שחקן כמו יניב לאחר, לאחר שסליסקוביץ' נפצע, השחקן של רמלה, וכרגע יניב שלא מצא את מקומו בחיפה ולא קיבל מספיק הזדמנויות, מצא את מקומו כאן, ואני מקווה בשבילו ובשביל הקבוצה שהם יצליחו. על רקע מפצחי הגרעינים אנחנו חייבים לספר לכם שכרגע לא משחקים כאן ברמלה, מנסים לאפס את השעון, הנה 9 דקות 31 שניות לסיום הרבע הראשון והמשחק הזה מתחדש. יניף כהן עם הכדור, יניף כהן הוא כבר בחלק המגרש של לב השרון, תרגיל מספר 2 מסמן יניב, הנה המסירה, אבל כדור חוץ לזכותה של לב השרון. גרג סימפסון עם רגל מחוץ לקו. השופטים קרובים, רואים את זה, והכדור הזה של יניב ויצמן. יניב ויצמן עכשיו עם הכדור, מוסר את הכדור לוולטון. מצליח, אבי מצליח משחק בנהריה שנה שעברה. הנה הכדור הולך עכשיו חזרה למצליח, ויש לנו כאן כדור חוץ לזכותה של רמלה. עדיין דקה של כדורסל, בירותיי ורבותיי, 0-0. סימפסון מרכז עכשיו את התקפת קבוצתו, מוסר את הכדור לברק דפז, איבוד כדור נוסף של רמלה מן העבר השני, אבי מצליח, וולטון, הנה הזריקה, שתי נקודות בחורה במשחק, שתי נקודות של ג'רון רוברטס, ג'רון רוברטס, והתוצאה 2-0 לזכות האורחים מלב השרון. דפז, סימפסון, פישר ליניף כהן, יניף כהן בפנים, 3 נקודות. טוב. דיברנו על היכולות האיכותיות של השחקן הזה, יש לנו הזדמנות, אבנר. כן, על אף הסל הזה של יניף כהן, אני חושב שהמשחק של אליצור רמלה קצת תקוע בפתיחה, ויכול להיות שהסל הזה קצת ישחרר אותם. 3-2 לרמלה, יש כאן עבירה. כן, אנחנו יכולים לראות שלב השרון מנסים לבודד את ג'רון רוברטס על ברק דפז. אין ספק גם שהוא השחקן הבולט בשורות... כן, זה בהחלט איזשהו מיסמט שאם הם יוכלו לנצל אותו, יכול להיות שזה יעבוד לטובתם. אם כן, כדור מן הצד, מצליח. זריקה, והפעם וולטון עם 2 נקודות. 4-2, לזכותם של האורחים מלב השרון. 7 דקות, 57 שניות לסיום הרבע הראשון. מי שמצטרף אלינו, שידור חי, ישיר ובלעדי. לכם צופי... תבל, אליצור נווה דוד רמלה, מארחת במשחק הצמרת את לב השרון. הנה הזריקה, הכדור יוצא החוצה, בויד עכשיו עם הכדור, בויד עכשיו מחפש את דפז, מוצא אותו, דפז מול מצליח, פישר זורק, והכדור בפנים, והיתרון שוב של רמלה. 5-4, גבירותיי ורבותיי, 7.5 דקות לסיום הרבע הראשון. הנה הכדור הזה הולך ימינה לרוברטס, ג'רון רוברטס. מצליח זורק, כדור קצר מדי, 2 נקודות ועבירה, 2 נקודות ועבירה, הסל הוא של דווייט וולטון. בוא נראה שוב בהילוך איתי מה שקרה כאן, גם עבירה אמת ויציב וגם 2 נקודות, 6-5 לזכות האורחים מלב השרון, יש להם הזדמנות להגדיל בנקודה את יתרונם. הנה זריקה, 7-5, 2 נקודות יתרון לזכותה של לב השרון, 7 דקות 17 שניות לסיום הרבע הראשון, ודפז ממהר, ודפז זורק, ודפז קולע. טוב, מה שראינו כאן כרגע זה ניסיון של לב השרון ללחוץ 2-2-1 מיד אחרי קליעות העונשין. הניסיון הזה לא הצליח בסופו של דבר, כי רמלה שברו אותו בצורה מהירה וחזקה ישר לתוך הטבעת, וכרגע יש להם גם זריקת בונוס לזכות ברק פז. ברק דפז. הנה ברק דפז זורק את זריקתו, והתוצאה היא עכשיו שוב נקודה אחת יתרון, 8-7 לזכות הקבוצה הביתית מרמלה. 7 דקות, 4 שניות לסיום הרבע הראשון. יני ויצמן הוותיק משחרר את הכדור ימינה, זריקה והכדור בפנים. 3 נקודות של ג'רון רוברטס.
10-8 לזכות לב השרון. בוא נראה שוב את הזריקה הזאת המדויקת, החלקה חודרת פנימה. שחקן יוצא מן הכלל. מן העבר השני, סל רודף סל, גבירותיי ורבותיי, יש לנו כבר שוויון. כן. כבר שוויון, אבנר יאור דיבר על משחק צמוד, הנה אתם גם מקבלים אותו. כן, שתי הקבוצות בהחלט השתחררו קצת מהמתח של הפתיחה, וכרגע המשחק קצת יותר משוחרר. בינתיים יניף כהן עכשיו עם הכדור, ויש כאן עבירה. אתה יודע מה, סיקרנו הרבה משחקים בליגה לאומית ב', גם את נהריה וגם את הפועל תל אביב. אתה יודע מה, משחקות פה לדעתי שתי הקבוצות הטובות בליגה הזאת. יכול להיות, בטח שתיים מהשלוש או ארבע קבוצות הטובות בטוח. פה שחקנים טובים, חלקם אפילו שחקנים שלדעתי יכלו לשחק גם בליגה העליונה. וצפוי לנו באמת משחק טוב, כמו שזה נראה כרגע. יניף כהן זורק, יניף כהן מדייק, יתרון בנקודה אחת לרמלה, 11-10. 6:27 לסיום הרבע הראשון. מיד ינגבו כאן את רצפת הפרקט ויחדשו את המשחק. יניף כהן, יש לו עוד זריקה אחת לבחור הזה. הנה הוא מקפיץ, הנה הוא מכוון, הנה הוא זורק והנה הוא גם קולע. 12-10 לזכות הקבוצה הביתית, 6:25 לסיום הרבע הראשון. הכדור של לב השרון של יניב ויצמן. הנה יניב ויצמן משתחרר משומרו יניף כהן. זריקה של מצליח ושלוש נקודות ללב השרון. כן, מה שראינו כרגע זה ניסיון של רמלה להחליף את ההגנה באמצע התקפה. הניסיון הזה לא כל כך הצליח והם קיבלו סל. וכרגע ניסיון זריקה מהיר שעלול לעלות להם בפאסט ברק. הנה הנקודות הנוספות של ג'רון רוברט, והיתרון הוא בין שלוש נקודות. 15-12 אבנר, 5:53, אנחנו רואים את המסירה הנהדרת הזאת, את האסיסט הנהדר הזה יותר נכון, והנה הקליעות של ג'רון רוברטס. מן העבר השני יניף כהן לשלוש, הפעם הוא מחטיא את המטרה, רוברטס על כדור החוזר, ריבאונד הגנה, הנה הוא כבר שועט קדימה. הנה המסירה למצליח, מצליח זורק, קצר מדי, קצר מדי, ומן העבר השני מתפתחת להתקפה, והכדור הזה בפנים, הכדור הזה בפנים של ברק דפז, 15-14, כשברק דפז הולך עכשיו לעמדת העונשין כדי לנסות ולהשוות את התוצאה. כל זה קורה 5:27 לסיום הרבע הראשון. הנה הזריקה של דפז והכדור בפנים, גבירותיי ורבותיי, שוויון בתוצאה. 15-15, הכדור הזה של יניב ויצמן. יניב ויצמן עם הכדור, שוב משתחרר משומרו. הנה המסירה של וולטון הלא מדויקת, ומן העבר השני בויד ממהר. יניב כהן לבויד, בויד זורק. איזה מבצע יפה של כדורסל, גבירותיי ורבותיי. כן, מסירה יפהפייה של יניב כהן לבויד דארד. צריך להגיד, לציין שעד עכשיו הוא... הנה, בוא נראה את זה שוב. כן. עד עכשיו ראינו את הכניסה היפה הזאת של בויד, שעד עכשיו עדיין לא קיבל מסירות פנימה ועדיין לא היה במשחק. סביר להניח שהסל הזה יכניס אותו קצת יותר לעניין. קרמר הקפטן מוסר את הכדור לרוברטס. רוברטס עכשיו עם הכדור. מחפש שם את יניב כהן. הנה הוא משחרר ימינה לוולטון. וולטון מול סימפסון מחטי. זרק חזק מדי ויניף כהן ממהר, אבל הכדור כן אצל בויד. הצליח בסופו של דבר לקבל את הכדור. הנה יניף כהן שוב, הנה המסירה לבויד, הפעם היא לא מדויקת והכדור הזה יעבור ללב השרון. הרבה מאוד מתח, הרבה מאוד מתח. 17-15 לזכות רמלה, 4:30 לסיום הרבע הראשון. ויצמן. ויצמן עם הכדור, משחרר את הכדור ימינה לרוברטס. מה יעשה רוברטס? מחזיר לויצמן לשלוש, בפנים! בפנים, 3 ללב השרון, 18-17. נקודה אחת יתרון הפעם ללב השרון. כל זה קורה 4:05 לסיום הרבע הראשון. משחק צמוד יש לנו כאן ברמלה. כן, מה שקורה במהלך השתי דקות האחרונות, רמלה מנסה לעבור כל פעם מאישית לאזורית באמצע התקפה. פעם אחת זה הצליח, פעמיים זה לא הצליח. יש כאן עבירה. אם הם יצליחו לעשות את מה שהם רוצים, הכוונה שלהם זה באמת לגרום לבלבול בהתקפה של לב השרון. עד עכשיו זה לא עובד בצורה לגמרי מוצלחת כמו שהם היו רוצים. אם כן, הכדור הזה של ג'רון רוברטס. ג'רון רוברטס
קבוצתו ביתרון בנקודה אחת, זריקה והכדור הזה בפנים, בינתיים דורון קרמר, הקפטן של לב השרון, חזר לשחק, 19-17 לזכות לב השרון, אין ספק, קבוצה איכותית, זריקה והכדור בפנים, 20-17, 3 דקות, 50 שניות לסיום הרבע הראשון, הכדור של דפז, דפז משחרר את הכדור הזה לסימפסון, סימפסון עכשיו עם הכדור, גרג סימפסון, מאבד את הכדור, מאבד את הכדור, משהו קורה לרמלה ולדעתי בקרוב יהיה לנו כאן פסק זמן, אבל הנה גם לב השרון לא מרוכזת והכדור של בויד מחפש ומוצא את יניב כהן, יניב לשלוש ובפנים, ובפנים, איך אמרנו, אחד משחקני הרכש הבולטים בשורות רמלה, אחד האחראים לעובדה שהקבוצה הזאת במקום ראשון, אבנר. כן, יניב עד עכשיו מריץ את הקבוצה יחסית בסדר גמור, למרות שהמשחק פה די לחוץ וקצב של האירועים די מהיר, אנחנו יכולים לראות שיש פה די הרבה שחקנים שלוקחים את הכדור ורצים איתו מצד לצד, הקבוצה שתצליח להשתלט על המשחק, ואני מתכוון למובילי הכדור של הקבוצה, סביר להניח שהם יגרמו ליותר סדר אצלם וליותר ארגון. אם כן, הכדור הולך שמאלה לסימפסון, סימפסון עכשיו זורק בפנים. תשמע, אחוזי קליעה יוצאים מן הכלל, 23-22 בפרק זמן של 7 דקות פלוס. כן, כרגע יש קצת רפיון בהגנות. הנה זריקה לשלוש של קרמר, קרמר מחטיא. גם משחק טוב בהתקפה של שתי הקבוצות. כן, המשחק די זורם, אני לא יודע אם להגיד שהמשחק הוא כל כך טוב, הוא יותר משחק לכיוון האינסטינקט ופחות משחק מסודר. אבל זה, איך אומרים, חלק מהמשחק. אני מאמין שזה ילך ויתייצב במהלך המשחק. כרגע יש יותר אנרגיות, ככל שהזמן יעבור, אני מניח שנראה משחק קצת יותר מסודר. אכן הזמן עובר, ואנחנו רק 2:34 לסיום הרבע הראשון. הנה פישר, נקודה ראשונה, שוויון. גרנט פישר זורק והכדור בפנים. ושוב היתרון, יתרון הנדנדה הפעם נוטה לצידה של הקבוצה המארחת מרמלה. כשאמיר שרון, אמיר שרון מ... לא, יש לנו כאן את מושון יקוסי, מתחמם ועוד מעט ייכנס בשורות לב השרון. כדור חוץ לזכות רמלה. כן, אנחנו רואים ב2-3 התקפות האחרונות ניסיונות זריקה של לב השרון, ניסיונות זריקה מהירים משלוש נקודות, זריקות לא כל כך טובות. כרגע יש להם מזל שלא יצא מזה התקפה מתפרצת. בינתיים הכדור הזה של דפז, הוא נבלם שם, סימפסון מחכה לכדור, הוא אוהב את המצבים האלה, הוא לא מכתיב המצבים האלה. שתי נקודות לסימפסון, כן. 26-23, 3 נקודות יתרון לרמלה, וזה קורה דקה אחת, 56 שניות לסיום. הנה הילוך איתי, אבל מן העבר השני סל של לב השרון, והתוצאה היא 26-25, נקודה אחת יתרון. שלוש נקודות של יניב כהן, שיש לו כבר 12 נקודות מ-4 שלשות. 29-25, 4 נקודות יתרון. 4 נקודות יתרון, ודיברנו על מושון יקוסי מספר 15. הנה הוא נכנס במקומו של הקפטן דורון קרמר. דקה וחצי לסיום הרבע הראשון, 4 נקודות, מתחיל להיות משמעותי. מתחיל להיות, כרגע זה עדיין... לא, מתחילים אולי להרגיש את היתרון של רמלה? יותר נכון? אני חושב שזה עדיין די צמוד, כרגע נכנס יעקוסי, שהוא שחקן פנים טוב וחזק, מצטיין בפעולות, מה שאנחנו קוראים בפעולות השחורות של העבודה בריבאונד והעבודה החזקה בהגנה. אם כן, דקה אחת, 12 שניות לסיום הרבע הראשון. הנה אבי מצליח, לא מצליח להשוות. התוצאה בעינה 29-25, 22 שניות על שעון הזריקות. דקה אחת לסיום הרבע הראשון, והכדור הזה הוא של לב השרון. ויצמן עם הכדור, רוברטס ביקש את הכדור, מצליח, זורק לשלוש, בפנים! בפנים, אבי מצליח, 29-28, רק נקודה אחת יתרון לזכותה של לב השרון, רואים את זה בהילוך האיטי. הכדור הזה של דפז, ברק דפז עכשיו עם הכדור, מחפש את בויד, מחפש את פישר, מצליח, חוטף ממנו את הכדור, אין ספק השחקן הבולט היום לעת עתה בלב השרון, הוא אבי מצליח, זריקה של אבי מצליח, הוא מחטיא את המטרה, וולטון על הכדור ההמשך, ולב השרון מוליכה 30-29, 19 שניות לסיום הרבע הראשון.
הנה המסירה ליניב כהן וצעדים. צעדים, שימו לב, 5 שניות ורובי בלנקו לוקח פסק זמן ואנחנו נתרכז מה קורה אצל דווקא בעבר השני אצל אופר חירותי עד שהמצלמה תגיע אליו, איך אתה מתרשם לעת אותה? כרגע רובי בלנקו לקח טיימאוט במטרה לסדר איזשהו מהלך אחרון לקראת ההתקפה האחרונה, אולי הם הצליחו לעשות סל, המשחק בהחלט צמוד. כן, בוא נשמע מה קורה שם אצל חירותי. אני רוצה גוף אל גוף שתמשוף עליו. שמעת? כן. Now it's one ball. You are not your man getting the ball. You are not your man getting the ball. You are in lose. You understand me? One and two, don't let your man get the ball. Okay? They will play open on Jeremy Roberts. Don't let him get the ball. Come to hell. Don't foul. אם כן, מסתיים לו פסק הזמן, להזכירכם 5 שניות לסיום, בקצרה. אוקיי, מה שאופר מבקש זה משני השחקנים פה למנוע את הכדור, לא לתת בכלל לקבל כדור. אתם תכף תראו שאר השחקנים נמצאים בעמדה של יותר עזרה, הנה כרגע הוא הצליח לקבל את הכדור. ועבירה, עבירה או כדור חוץ? לא, חוץ שוב. חוץ מהצד, מנסה למנוע את הכדור. יקוסי לויצמן, 2 שניות, 1 שנייה, זריקה, זמן עבר. וואה, 3 נקודות. 3 נקודות, מזה חירותי מאוד מאוד חשש. גבירותיי ורבותיי, הסתיים לו הרבע הראשון, 33-29 לקבוצה האורחת, לקבוצה שבמקום השלישי, הפועל לב השרון. אם כן, לפני מספר שניות אבנר, 4 הפרש לרמלה, ממש לא מזמן, והנה בקצב הסלים של 3 נקודות, אנחנו רואים פה כל מיני מהפכים מדהימים. כן, אנחנו רואים פה את לב השרון שמשחקים אישית, או לפחות מנסים לשחק אישית חזקה על חצי מגרש, בעוד הקבוצה מרמלה עושה קצת שינויים תוך כדי ההתקפה ומנסה לעבור מאישית לאזורית. בסך הכל הכללי אפשר להגיד ששתי הקבוצות מגיעות למצבי כליאה די נוחים, די בקלות. ההגנות פה הן לא מי יודע מה חזקות, וכתוצאה מזה גם התוצאה הגבוהה מאוד יחסית לרבע אחד של משחק. אם כן, פתיחת הרבע השני, גבירותיי ורבותיי, שידור חי, ישיר ובלעדי, לכם צופי תבל דיגיטל, 33 לאורחים מלב השרון, 29 בלבד לאליצור, נביא דוד רמלה, והכדור הזה חוזר. כדור ביניים חוזר, פוסק השופט ארז גוריון, והשופט ראובן יעקב יקפיץ את הכדור בני שני השחקנים, והכדור של בויד משמע רמלה במתקפה. הנה יניב כהן מוסר את הכדור לפישר, אותו הרכב לקבוצה המקומית, בויד זורק ובפנים, הכדור בפנים, 33-31, 2 נקודות יתרון ללב השרון. והכדור של מצליח ליקוסי, הנה המסירה וזריקה של וולטון, הוא מחטיא את המטרה. הוא מחטיא את המטרה. זריקה, כדור חוץ, יקוסי. איך אמרנו שיקוסי שולט לפחות בכדורי ההגנה, בריבאונד ההגנה. כן, יקוסי גם עשה קודם פעולה טובה בניסיון מסירה פנימה לוולטון שנחסם על ידי בויד. כן, תומר חולי החטיא שמה. יניב כהן. יניב כהן ימינה לכיוונו של סימפסון. 2 נקודות יתרון ללב השרון. 8:50 לפני סיום המחצית הראשונה. בויד, כדור לא מדויק. ריבאונד ההגנה הוא של וולטון. משחרר אותו לחולי. תומר חולי עכשיו מרכז את התקפת קבוצתו במקומו של יניב ויצמן. מסמן על תרגיל מספר 1 ומשחרר את הכדור לוולטון. וולטון מול בויד. הנה הכדור עכשיו אצל ג'רון רוברטס. ג'רון רוברטס לא מחטיא מן המצבים הללו. ואכן, 2 נקודות נוספות למאזנה של לב השרון. 35-31, 8:20 לסיום המחצית הראשונה. מה שאנחנו ראינו כרגע כאן בהתקפה של לב השרון זה בידוד יפה מלמעלה. עבירה על פישר, בהחלט. כן, בידוד יפה מלמעלה היה לג'רון רוברטס על ברק דה פז, לאחד על אחד מגבוה. ג'רון רוברטס מהיר ואתלטי ממנו, ולקח אותו לטבעת בצורה טובה. אם כן, פישר על עמדת העונשין.
עבירה ראשונה, מכריז הכרוז לוולטון. עבירה ראשונה. בינתיים פישר על עמדת העונשין, יש לו הזדמנות לצמק את התוצאה לשתי נקודות הפרש, בינתיים התוצאה היא 4 הפרש, הנה הזריקה ויש לנו כאן 35-32, 3 נקודות יתרון ללב השרון. הנה הזריקה של פישר והכדור הזה בפנים. 35-33, 8 דקות, 10 שניות לסיום המחצית הראשונה. חולי עכשיו עם הכדור, תומר חולי, הרכז השני של לב השרון מול יניף כהן. אין עדיין חילוף ברמלה, הנה הזריקה, והכדור הזה יהיה של יקוסי, ויקוסי לא מדייק, מנצל זאת בויד, מסירה ליניף כהן שממהר, הנה יניף כהן לפישר, מה יעשה פישר? מחתי, ויהיה זה כדור חוץ לזכות הקבוצה האורחת מלב השרון, כשהתוצאה היא, גבירותיי ורבותיי, 35-33, ומי שמצטרף אלינו, שידור חי, ישיר ובלעדי לכם, צופי תבל דיגיטל. אליצור עמלה, מקום ראשון בלאומית ב', נערכת את לב השרון, מקום שלישי. הנה הכדור של רוברטס, יקוסי. יקוסי זורק, שתי נקודות ועבירה, אבנר יאור המפרקות. כן, מהלך מצוין, מסירה טובה מאוד פנימה ליקוסי שעשה טרן ג'אמפ יוצא מן הכלל מתוך הצבע. גם קודם לכן, ירידה טובה של יקוסי להגנה וחסימה טובה. בהחלט משחק טוב בשבילו עד עכשיו. אם כן, יקוסי נכנס עכשיו למצב של שתי זריקות, עונשין, הנה הזריקה הראשונה בפנים. 7:24, זריקה אחת הייתה לו לסיום המחצית הראשונה, 38-33, וזה היתרון הגבוה שהיה כאן בכלל לאיזה קבוצה. כן, זה כרגע היתרון הגבוה, אבל עדיין זה לא מראה על איזושהי מגמה של פתיחה של פער, כמו שראינו, הכל יכול לקרות. ואנחנו עדיין במחצית הראשונה. אנחנו עדיין בחצי הראשונה. אם כן, הכדור אצל גרג סימפסון עכשיו, הנה הוא זורק, זריקה קשה בפנים. זריקה קשה של... ביותר הוא לקח. כן, זריקה קשה מאוד. סימפסון הוא שחקן בעל יכולות אישיות גבוהות. עד עכשיו הוא לא כל כך נכנס למשחק, הקליות שהוא לקח הן קליות קשות. גם הוא וגם בויד, הזר השני של רמלה, עדיין לא במשחק. אני מניח שאם הם יצליחו להיכנס למשחק, זה ייראה קצת אחרת. אם כן, מצליח עכשיו. רוברטס, יקוסי, איבוד כדור. בינתיים אסף הררי, מי ששיחק עם יניף כהן שנה שעברה במועדון כדורסל חיפה, משחק עכשיו בלב השרון. הנה הכדור עכשיו אצל סימפסון, 3 נקודות יתרון ושריקה ועבירה של 3 זריקות מחוץ לקשת, והשחקן הזה יעלה עכשיו לעמדת העונשין, ואם הוא ידייק בשלושת הזריקות שלו הוא משווה את התוצאה. אף קבוצה לא יכולה לפתוח כאן יתרון בשלב. זה חבל מאוד מבחינת אבי מצליח, שעושה עבודה טובה על סימפסון בהגנה, וגם עכשיו עשה עבודה טובה. העבירה הייתה פשוט מיותרת. כל מה שהיה צריך לעשות זה לעמד עם הידיים ישר, ולתת לסימפסון לקחת את הקליעה הקשה מעליו, מה שנקרא, הוציא אותו מזה, ושם אותו על הקו לשלוש זריקות נוחות. ואופר חירותי מקפיץ את אבי אוחנינה מהספסל. מיד אוחנינה ייכנס כאן למשחק. 38-37, יתרון בנקודה אחת. האם יהיה לנו כאן שוויון? אכן כן, סימפסון לא מחתים מהמצבים הללו. 6:24 לסיום המחצית הראשונה, שוויון 38-38, הכדור הזה של האדומים מלב השרון. הנה המסירה למצליח, חסימה מאחור של בויד ללא עבירה, וזה יהיה כדור של מי? תכף נראה מה השופטים יפסקו, של לב השרון. כן, זו הייתה חדירה טובה, חדירה טובה מאוד של ג'רון, הורדה טובה ליאקוסי שנחסם בידי בויד. סך הכל אנחנו נהנים בשלב זה מהמשחק הצמוד ורבוי הנקודות, והנה שתי נקודות עכשיו נוספות לג'רון רוברט, ושוב יתרון בין שתי נקודות ללב השרון. 40-38, גבירותיי ורבותיי, 5:55 לסיום המחצית הראשונה, ואבי אוחנינה, 3 נקודות לסימפסון. אבי אוחנינה מיד ייכנס. 41-40, מהפך, גבירותיי ורבותיי. הפעם הקף נוטה לכיוונה של אליצור עמלה. 41-40, מסל בין 3 נקודות. אתה לא מצטער שעשית את הדרך הארוכה לרמלה כדי ליהנות מהמשחק, אבנר? ממש לא, מתפתח משחק טוב. שתי נקודות ועבירה, סל רודף סל, שלשה רודפת שלשה.
אחד המשחקים הטובים שראינו השנה בלאומית ב', אין ספק. כן, במהלך הדקות האחרונות אנחנו יכולים לראות שאת המצ'אפ המעניין בין סימפסון לבין רוברטס, קצת טרשטוק מלווה בפנים, וג'רון מנצל את יתרון הגובה שלו, מתרומם מעל סימפסון, וסימפסון מנצל את הזריזות שלו בשביל לברוח מג'רון ולקלוע את השלשה כמו שראינו קודם. אם כן, ברק דה פס בינה את המקום לקפטן אוחנינה, זריקה והכדור בפנים. הכדור בפנים, 43-41, שתי נקודות יתרון לזכות הקבוצה האורחת מלב השרון. כל זה קורה 5 דקות 24 שניות לסיום המחצית הראשונה, והקצב הולך וגובר, ויניף כהן במיטבו, רבותיי. יניף כהן במיטבו, השחקן המצטיין במגרש כולו לדעתי, יניף כהן. שוויון, 43-43. איזו פריצה מסחררת, איזה דיוק בזריקה, 17 נקודות יש לשחקן הזה. בינתיים איבוד כדור, אוחנינה לבויד, רמלה במיטבה. בויד עכשיו, 45-43, בירותיי ורבותיי, 4 דקות 50 שניות לסיום המחצית הראשונה. הנה הזריקה של לב השרון, ואין כאן שוויון. בינתיים וולטון ייכנס. וולטון על ספסל המחליפים. הנה וולטון. וולטון נכנס במקומו של אבי מצליח. איזה מתח יש לנו כאן. הנה אנחנו רואים גם את אופר חירותי, לא נח לרגע. הוא מבין שזה אחד המשחקים החשובים ביותר העונה. אם קבוצתו רוצה להפיל המבחנים, היא חייבת לגבור היום בביתה על הקבוצה החזקה הזאת של הפועל לב השרון. כן, אין הנחות, אין קיצורי דרך. אין הנחות ואין קיצורי דרך. היה כאן איזשהו אולי אפשרות למומנטום עבור רמלה, אבל אנחנו רואים שלב השרון ביצעו שני חילופים בתוספת מהלך חזק של רוברט שהעמיד אותו על הקו. קצת עצרו את ההתלהבות של רמלה, נראה מה יקרה כרגע. יניף כהן, השחקן הבולט עד עכשיו, מוסר את הכדור לאבי אוחנינה. הנה אוחנינה עכשיו צעד וחצי, זורק. יניף כהן הנמוך בחבורה, לוקט את הכדור פעם אחת, פעם שנייה, הוא לא כל כך מצליח, וויצמן ממהר. ורוברטס עכשיו מוסר את הכדור שמאלה, הררי לשלוש בפנים. הררי שרק נכנס לפני דקותיים, זרק את הכדור, הכדור הזה בפנים למרות היד הקרה. כן, זאת הייתה קודם כל חדירה לא כל כך טובה וקליעה לא כל כך טובה של אוחנינה, ומהצד השני אסף הררי לקח זריקה חופשייה לגמרי לשלוש וגם קלה אותה בצורה יפה. הנה דרב בויד עכשיו עם הכדור, הוא עושה את כל הדרך לסל, משחרר את הכדור לאוחנינה, אוחנינה לשלוש, לא מצליח לחכות את הררי. על אף שהוא לא הצליח, זאת הייתה זריקה טובה, מסירה טובה של בויד, חופשי לגמרי, הוא צריך לזרוק. הנה הזריקה והכדור הזה בפנים, ג'רון רוברטס, יש לנו כאן פסק זמן, והפעם אנחנו נפנה לאדומים מלב השרון כדי לשמוע מה אומר רובי בלנקו. בואו נראה שוב את הזריקה והפריצה המסחררת הזאת של ג'רון רוברטס, אחד השחקנים היותר בולטים בשורות הקבוצה האורחת מלב השרון, ובכלל בליגה לאומית. 49-45, בואו ננסה לשמוע את רוברטס. We have left now with the three-pointer. We have to rotate. Somebody of the guards now in the rebound. אתה חייב לעשות לו בוא, בוא, בוא. Everybody rebound, they go five. The playmaker is the most danger player now in Ramle. The playmaker is making us the most problems. We have to work in defense with him. Let's go, guys. הלו, קדימה, הגלה, הגלה, הגלה. אם כן, בלנקו שם מעודד את חבריו. שחקניו, חניכיו, 3 דקות 37 שניות לסיום המחצית הראשונה, 49-45. הנה הכדור הולך עכשיו לפישר. פישר עכשיו עם הכדור. מה עושה פישר? מחפש במי למסור, מוצא את סימפסון. 3:20 לסיום המחצית הראשונה, 4 נקודות יתרון לזכותה של לב השרון. הנה זריקה של פישר לשלוש, ובויד על הכדור החוזר, אבל חטיפה, והנה עכשיו רוברטס, אבל חסימה יוצאת מן הכלל ונקייה.
של סימפסון, ואתה קצת תמה, בוא תספר לנו למה. כן, אני לא בטוח שזה היה נקי, היה נראה לי שהוא חתך לו דרך התנועה ונתן לו מכה עם בוא נראה, בבקשה, יש לך הילוך איתי, לנו יש את הטלוויזיה. כן, זה נראה לי קצת מסוכן, המהלך הזה, אבל זה נתון... נקרא לו. כן, זה נתון לשיקול דעת של השופט. אוקיי, אנחנו מקשיבים לשופטים, היה לנו כאן מהלך גבולי, להם אין את ההילוך האיטי, בינתיים איבוד כדור, לא. לא, לב השרון נלחמת, לב השרון מזנקת, לב השרון מתאבדת, היא יודעת ש... כמו שלרמלה, הניצחון הזה כל כך חשוב, גם לה, ללב השרון, הניצחון הזה הוא להיות או לחדול. כן, וגם רמלה הולכת ומבינה את זה יותר ויותר, ואנחנו יכולים גם לראות אותם על הפרקט בכל מהלך נלחמים, ויש לנו כאן משחק טוב, מלחמה טובה. למרות שאנחנו יכולים לראות כאן תוצאה, סקור גבוה מאוד. אנחנו עדיין 3 דקות לסיום המחצית, ואנחנו כבר מתקרבים לגבול ה-50 נקודות. תשמע, 94 נקודות קלו שתי הקבוצות הללו. כן. מדהים. פשוט אנחנו לא רגילים לזה, לא בליגת העל, לא בליגה לאומית, ובטח גם לא בליגה לאומית. 94 נקודות שתי הקבוצות קלו בפרק זמן של 17 דקות, לא להאמין. איזה משחק יש לנו כאן. תרגיל מספר 2 מסמן יניב כהן, כשיניב ויצמן מנסה לעצר את צעדיו ללא הצלחה יתרה עד כה. הנה יניב כהן לפישר, פישר משחרר את הכדור לאוחנינה כל הזמן שבעולם, אבל הכדור חזק מדי, מעטל בטבעת, יוצא החוצה. ויצמן עכשיו מפתח התקפה מן העבר השני, הכדור הזה אצל רוברט, רוברט זורק קצר מדי, בויד מאבד את הכדור, אבל הייתה כאן שריקה, לא לא לא, הייתה כאן שריקה לפני כן, והכדור הזה יהיה של לב השרון. כן, הכדור נגע ברגל, ולכן השעון מתחדש שוב, לטובת לב השרון. אם כן, כדור מן הצד של לב השרון. וולטון הוא שישחרר את הכדור לאסף הררי. הררי עכשיו עם הכדור, יניב ויצמן מקבל את הכדור, ויניב כהן מנסה שם להיצמד אליו, אבל שמת לב, אני חשבתי לרגע שזה צעדים, אבל... נגע בכדור אוחנינה, לכן זה המשיך. נכון. הנה עכשיו המסירה הנהדרת הזאת לאוחנינה, אבל אוחנינה לא מרוכז. אוחנינה מחטי, החטאה שלומיאלית אפשר לומר. הנה שוב הפעם לב השרון מאבדת את הכדור. יניב מוסר לסימפסון, וההתקפה של רמלה לא מרוכזת. אולי סימפסון בפני! סימפסון! סימפסון 3 נקודות, מצליח לצמק את התוצאה ל-49-48. הנה אנחנו רואים את זה בהילוך איתי, כשאבי פרץ עכשיו נכנס במקומו של אוחנינה. נראה לי שהמאמן חירותי מאוד מאוד כעס על אוחנינה על ההחטאה. אוחנינה לא כל כך הצליח להיכנס למשחק, למרות שהוא לקח שתי זריקות טובות ל-3 ועוד לאפ טוב. זה יכול לקרות לשחקן, הוא צריך לקחת 2 דקות, לנוח, לסדר את עצמו ולחזור אחרי זה. הנה מן העבר השני רוברט זורק, אבל השריקה מוקדמת ואין סל, והתוצאה בעינה עומדת 49-48, גבירותיי ורבותיי, צופי תבל דיגיטל, דקה אחת, 38 שניות לסיום המחצית הראשונה. מותחן, מותחן אמיתי יש לנו כאן בקרב הצמרת, אף קבוצה לא יכולה לברוח מראותה. הנה הכדור אצל ויצמן, ויצמן עכשיו עם הכדור. ג'רון רוברטס משווע על הכדור הזה, אבל הוא לא מצליח לקבל אותו, הוא פשוט נחסם. אסף הררי מנסה לזרוק לסל, כדור לגמרי לא מדויק, שריקה לעבירה, והכדור הזה יהיה של לב השרון. חירותי לא כל כך מסכים עם ההחלטה של השופט יעקב רובן. זו העבירה השלישית של פישר. ועכשיו 50-48, דקה אחת, 26 שניות לסיום המחצית הראשונה. עוד מעט תהיה לנו כאן חילוף בתמותו של אמיר שרון. הנה הזריקה והכדור בפנים, שוב יתרון בין 3 נקודות ללב השרון, הולכים וקרבים לסיום המחצית הראשונה. יניב כהן עם הכדור, משחרר אותו לדרד בויד. יקוסי שמצטיין בהגנה, מנסה לבלום אותו, מסירה לסימפסון, סימפסון זורק, הפעם הוא מחטיא, כדור חוזר אליו, שוב, שים לב, מקבל את הכדור, יוצא מחוץ לקשת, איזה ביטחון עצמי רב יש לשחקן הזה. כן, הנה גם... עכשיו, תראה, יותר מדי סוליסט, אתה יודע מה, הוא יותר מדי סוליסט, נכון שהוא קולע נקודות, ונכון שהוא עוזר לקבוצתו, אבל יש רגעים שהוא גם מפריע לה. זה הסגנון שלו לטוב ולרע, נכון, אבל... מהצד הזה, יש לנו מהצד השני את רוברט, הם שני השחקנים הכוכבים של הקבוצה. נכון, אבל כדורסל הוא משחק קבוצתי, וכשאתה לא תמיד עושה את זה, אתה חוטף מן העבר השני, ראית. בהחלט, אם תשאל אותי. שני ניסיונות שלו, חוטף מן העבר השני,
אם זה היה שחקן של מכבי ראשון לציון, אני בטוח שהיית גוער בו וצועק עליו וכועס עליו. בהחלט, בתור מאמן אני יכול להגיד שבהחלט צריך להיות יותר שליטה ויותר החזקה ברסן של המשחק, במיוחד מצד הגארדים, במקרה של רמלה סימפסון ויניב כהן. אמיר שרון עכשיו נכנס בשורות הרמלאים, מספר 15, הבחור הקרח, הנה אתם רואים אותו בתמונה, קצת להוסיף אולי כוח מתחת לסל. כן, ותומר חולי החליף את יני ויצמן. את יני ויצמן. חילוף של רכז בלב השרון, 34 שניות לסיום המחצית הראשונה, בויד, בפנים, יוצא מן הכלל. גם סל יפה, יוצא מן הכלל. כן, קיבל את הכדור בפינה, יצאו אליו לדאבל-אפ, לא נלחץ, להפך, שבר את הדאבל-אפ על ידי זה שהוא הלך חזק לתוך הטבעת, סל יפה ביד שמאל. 53-50, לזכות לב השרון, הצפצל של, שמענו קצת צעקות ברקע, היה זה היושב ראש הרמלאי שכעס על המזכירות, הנה הזריקה, והשחקן הזה לא מחטיא, ג'רון רוברטס עם שתי נקודות נוספות, שתי שניות, שנייה, לסיום זריקה, והסתיימה לה המחצית הראשונה, גבירותיי ורבותיי. אם כן, גבירותיי ורבותיי, לפני שנסכם את המחצית הראשונה, אנחנו שמענו את דני דדון, היושב ראש של רמלה, שניגש למזכירות ואומר, נכון, אני טעיתי. אז בוא, תסביר לנו מה קרה כאן. הייתה פה פשוט טענה לעבירה. עבירה של, הם חשבו שהעבירה הייתה של יני ויצמן, ובגלל זה התבצע החילוף. הם כרגע הבהירו את הדברים, חזרו בהם, וכרגע הכל בסדר. מפתיע אותך שלב השרון מובילה בחמש נקודות יתרון כאן ברמלה? לא, גם לא היה מפתיע אותי אם רמלה הייתה מובילה בחמש נקודות. זה כמו שאנחנו רואים בקצב של המשחק, זה פער שהוא מאוד נזיל וניתן לסגור אותו די מהר, במיוחד בקצב של המשחק. ישנם משחקים שחמש נקודות, שש נקודות לסגור, זה נראה כמו נצח. במשחק הזה גם לסגור פער של 7-8 נקודות, זה יכול להיות ממש בצ'יק צ'אק על פי ההתפתחויות. הכל פתוח אם ככה לסיכום. כן, זה הכל פתוח, ושוב, אנחנו רואים פה משחק לא כל כך אופייני למשחק לחוץ על מאבק על המקום הראשון, שבדרך כלל נהוג לראות תוצאות יותר נמוכות, הגנות יותר חזקות, משחק כדורסל פחות משוחרר, פה אנחנו רואים משחק מאוד משוחרר, התקפות מאוד חופשיות, לא הרבה פאולים כמו שהיינו מצפים, לא משחק אגרסיבי, וכרגע זה המצב. אנחנו יודעים ש... אתה אוהב את הקבוצה הזאת. אתה אוהב את המגרש הזה. אתה אוהב את הקהל הזה. לכן, מטב מביאה לך את משחק בית. כל המשחק מהדקה הראשונה ועד השקעה לסיום. משחק בית. ראשון עד שישי ב-10 בערוץ 9. מטב, רגעים הגדולים שלך בספורט. אם כן, גבירותיי ורבותיי, בעוד שניות ספורות נפתחת כאן המחצית השנייה. גבירותיי ורבותיי, המחצית השנייה נפתחה, והכדור הזה של ויצמן, בינתיים מעביר אותו למצליח. הנה הזריקה והכדור הזה של יניב כהן, ויש כאן עבירה של וולטון. צפויה לנו מחצית שנייה, חבל על הזמן. כן, קודם כל, בעניין הסיום של המחצית הראשונה, אנחנו עדיין חייבים לכם את מה שקרה שם עם הכעס של רמלה. פשוט מאוד יניב, טענתם הייתה שיניב ויצמן ביצע עבירה שלישית לפני שהוא יצא, והשופט החליט שזו עבירה שנייה בלבד. פישר עכשיו עם הכדור, הנה פישר עם הכדור, מה הוא יעשה? יניב כהן זורק אבל מחטיא את המטרה. 55-50 לזכות לב השרון. לב השרון ממהרת 9 דקות 20 שניות לסיום הרבע השלישי, והנה שתי נקודות נוספות, וזה כבר 7 נקודות יתרון. כן. 7 נקודות יתרון ללב השרון. מה שאנחנו יכולים לראות אצל לב השרון, שהשחקנים הבולטים, גם רוברטס וגם מצליח וגם וולטון, כולם במשחק, והם גם מובילים את הקלעים כרגע. יש לנו מהצד השני, יש לנו ברמלה את בויד, שעדיין לא כל כך במשחק, למרות היכולת האישית שלו והסלים שהוא עושה, הוא לא כל כך במשחק. יש לנו שם את סימפסון עם 13 נקודות, ופישר עם 10, בויד עם 8 בלבד. אם כן, יש כאן עבירה של יניב כהן.
שבע נקודות יתרון, 57-50 לזכות לב השרון, 8:50 לסיום הרבע השלישי. אנחנו גם ברגעים אלה, צוות ההפקה של תבל דיגיטל עושה מאמץ כדי לבדוק מה קורה בין אשדוד לפועל תל אביב. ברגע שנקבל את המידע, כמובן אתם צופים, תקבלו אותו מאיתנו. 60-50, 10 נקודות יתרון. היתרון הגבוה שידע כאן היום אחת משתי הקבוצות, הפעם הוא לזכותו של לב השרון, 8:30 לסיום הרבע השלישי. ואיך אומרים הפרשנים בדרך כלל? הרבע השלישי הוא הרבע האחרון. כן, הרבע הזה חשוב. אם לב השרון תצליח עכשיו לברוח לרמלה, זה יכול להיות נקודת מפנה. רמלה חייבת לעצור את ג'רום רוברט, שכרגע עד עכשיו קלה 26 נקודות. 26 נקודות, רק נפתחה המחצית השנייה, אז פשוט... בקצב הזה הוא עוד יכול להגיע ל-40-50 נקודות, פשוט. ואתם מסכימים איתי שזה די נדיר, די נדיר. בליגות העליונות. הנה הכדור עכשיו של יניף כהן שלא טעם נקודה. אתם יודעים מה? גם רמלה עצמה לא טעמה נקודה אחת, וזה יהיה כדור חוץ לזכות רמלה. לזכות... רגע. טעה שופט ראובן. כן, הכדור פגע ברגלו של ברנד פישר ויצא. ראובן יעקב תיקן את עצמו בצורה יפה. כדור של לב השרון. אם כן, אנחנו רואים את רובי בלנקו מחייך. יש לו על מה? קבוצתו מוליכה במשחק חוץ. 10 נקודות יתרון. ויצמן, שמאלה לוולטון, למצליח, 10 על שעון הזריקות. רוברטס, הנה המסירה, ויש כאן כדור ביניים. יש כאן כדור ביניים בין בויד לבין מספר 14 וולטון. עדיין 10 יתרון. שתי הקבוצות פתחו את המחצית השנייה בשמירה אישית ללא איזה שהם קומבינציות או אזוריות. הנה כדור ביניים, והכדור הזה עכשיו יהיה של קרמר. קרמר מחטיא, הקפטן לב השרון, ושתי נקודות של ויצמן. 12 נקודות יתרון, גבירותיי ורבותיי. לב השרון פתחה את המחצית השנייה בסערה. האם יש ברירה או לבצע חילוף או לקחת פסק זמן? והנה אנחנו רואים את יולזרי כבר על ספסל המחליפים. הנה החילוף. כן. יולזרי נכנס מספר 10, יניף כהן שפתח בחולשה, אפשר לומר את המחצית השנייה, יוצא החוצה, פתח בחולשה, והקרדיט מגיע גם ליניב ויצמן שפתח את המחצית השנייה בצורה מאוד מאוד מאופסת, מאוד מאוד מרוכז, גם בהתקפה וגם בהגנה. חירותי החליט להכניס את יולזרי שכרגע דקות ראשונות במשחק, נראה אם יהיה איזשהו שינוי. אם כן, הכדור הזה עכשיו של קרמר, קרמר משחרר אותו לויצמן, ויצמן בחלק המגרש של רמלה, שוב קרמר לשלוש, מאיזה מרחק? מחטיא את המטרה, וולטון מנסה, יולזרי מוציא את הכדור, יולזרי מוציא את הכדור החוצה. אבל יולזרי גם עשה פעולה טובה מתחת לסל, שלח בכוח וחטף את הכדור מהידיים של וולטון לפני שהיו שתי נקודות נוספות שהיו מעלות את זה ל-14 הפרש, בהחלט פעולה טובה של יולזרי. ויצמן. רוברטס עם 26 נקודות, לא להאמין. 26 נקודות. מצליח, נופל, אבל הכדור אצל ויצמן. קרמר עכשיו זורק, והכדור של יולזרי. יולזרי עכשיו שועט, עוקף שם את רוברטס. הנה הזריקה של סימפסון, בפנים! סימפסון בפנים, אסיסט יפה מאוד של יולזרי. 52 רמלה, 62, אנחנו חשבנו שזה 3 נקודות. נבדוק עם המזכירות, המזכירות אומרת לנו שהיו רק שתי נקודות ולא שלוש נקודות. קצת מטעה ממקום מושבנו, אבל שתי נקודות, לכן היתרון הוא בין 10 ולא בין 9 לזכותה של לב השרון, שיש עוד הרבה מאוד דקות של כדורסל, גבירותיי ורבותיי. 16:30 לסיום המשחק הזה, משמע 6:30 לסיום הרבע השלישי. הנה קרמר זורק, כדור חזק מדי, הכדור הזה אצל דרן בויד, הוא ממהר, הוא בחלק המגרש של לב השרון, הנה הוא עם הכדור, מה הוא יעשה? זריקה לי ולזרי לשלוש! הכדור הזה בחוץ, הכדור הזה בחוץ. ויצמן עכשיו מנתב את התקפת קבוצתו, מעטל ביולזרי. כל הדרך לסל, המסירה לקרמר והעבירה של יולזרי. יפה מאוד, מהלך מצוין של יניב ויצמן. כמעט היה פה מבצע מושלם. כן, מהלך מצוין של יניב ויצמן, שממשיך את היכולת הטובה שלו מפתיחת המחצית. חדירה מצוינת, הורדת כדור לקרמר. זה היה צריך להיגמר בפאול וסל.
זה כרגע יהיה שתי קליות עונשין. מה שכן, חשוב לציין, לב השרון איבדה פה כרגע קצת מהמומנטום, היא יכלה אפילו לפתוח את ההפרש קצת יותר, כמה זריקות לא טובות, רמלה לא ניצלה את זה בשביל לצמצם, ההפרש נשמר. אם כן, קרמר והכדור שלו בפנים, 64-52, שוב יתרון בין 12 נקודות לזכות האורחים מלב השרון, 6 דקות בדיוק לסיום הרבע השלישי במותחן הזה. הנה הכדור הולך שמאלה לדפז, דפז משחרר את הכדור לשרון, שרון עכשיו עם הכדור, שים לב איזה דמיון יש לו עם עומרי שרון, הבן של אריק שרון. שרון מרמלה, ממש דומה. הנה הכדור הולך עכשיו שמאלה לרוברט, ויש כאן עבירת תוקף. כן, התייצבות טובה של סימפסון, שסוחט את העבירה מרוברט. כרגע זו עבירה מספר 2 לרוברט. עבירה שנייה של רוברט, האיש של לב השרון, אין ספק. כן. טוב, יולזרי עכשיו מנתב את התקפת קבוצתו. עבירה. עבירה של מי? של ויצמן. כן, עבירה קצת מיותרת. בוא נבדוק, ויצמן, יניב ויצמן. עכשיו זו השלישית. השלישית שלו. כן. יניב ויצמן. עבירה קצת מיותרת. הנה, עוד מעט יצא החוצה, יכול להיכנס. הנה, זה מה שקורה. ויצמן יוצא החוצה, אנחנו רואים את מספר 8, תומר חולי. 5.5 דקות לסיום הרבע השלישי. 64-52. כאן במשחק הצמרת ברמלה, שידור חי וישיר לכם, צופי דיגיטל, תבל דיגיטל. הכדור אצל סימפסון, סימפסון מול רוברט. מה יעשה סימפסון? נחלש במחצית השנייה. אין ספק, זו אחת הסיבות. ושרון זורק ושרון מדייק. שרון, אמיר שרון, מספר 15, מדייק גם בהתקפה. שים לב, קשה קשה לבלום את הבחור הזה. כן, אמיר שרון עושה עבודה טובה, הוא עושה עבודה טובה גם בשני המשחקים נגדנו בגביע, נגד מכבי ראשון, ובהחלט בעיקר בהגנה מראה יכולת טובה בשביל הרמה הזו שהוא נמצא בה כרגע של לאומית ב', גם בהגנה וגם בהתקפה. הוא נלחם, הוא משתדל, הוא עושה את הסלים הקטנים, את הטיפים, את הריבאונדים, וראינו גם קודם את הסל היפה בצרן ג'אפ מתחת לסל. אם כן, יש פסק זמן שלקחו לב השרון, אבל אנחנו נעבור ונשמע וננסה לשמוע את אופר חירותי, המאמן המקומי, הרמלאי. 4 דקות 49 שניות לסיום הרבע השלישי, 64-54. בוא נשמע. עד כמה שהיה ניתן, באופן חלקי הוא ביקש ללכת חזק, להגיע יותר לקו, להוציא, גם לשחות פאולים וגם לקחת, לנסות לעשות סלים קלים מהעונשין. חייבים לדייק מהעונשין אם הם רוצים לצמצם. כן, רק שגם חייבים לדייק, זה נכון. שמע אותנו דרט בויד. 9 נקודות יתרון לזכות לב השרון. חולי עם הכדור משחרר אותו ליקוסי, לרוברטס. דפז נכנס כדי לעצר את צעדיו של רוברטס, אבל מן העבר השני הררי זורק והררי מדייק. זה שחקן ששיחק 3 שנים ברציפות בלאומית א', יש לו יכולות טובות מאוד, ואתה יודע מה, גם ספסל מצוין יש ללב השרון. כן, אסף הררי גם מנצל כרגע את היתרון שלו בגובה שלו ובזריזות, הוא יכול לרדת לאותיות ולשחק שם בצורה טובה, זה מה שהוא עושה. לב השרון משחקים בסבלנות, מניעים את הכדור. וסימפסון עכשיו לא מדייק. ומגיעים לזריקות טובות, כן, רמלה לא מצליחה להגיע לזריקות טובות, עדיין הזריקות שלהם הן זריקות קשות, וכרגע אופר חאותי ביקש פסק זמן, די בצדק. נכון. כן, פסק זמן לפני דקה, ועכשיו חאותי מבקש את הפסק זמן הזה, ויולזרי מן העבר השני. 11 נקודות יתרון, גבירותיי ורבותיי, למי שמצטרף אלינו, לזכותה של לב השרון דווקא, הקבוצה האורחת מהמקום השלישי. הנה הזריקה לשלוש לדפז, ורמלה לא במיטבה, בעיקר במחצית השנייה. הנה המסירה והכדור בפנים. יולזרי מסר אסיסט, יוצא מן הכלל. 2 נקודות לרמלה, 66-57. הנה, אנחנו רואים בהילוך איתי את אחד הסלים היפים במשחק הזה. 66-57. הנה הזריקה של רוברטס. איזה מאבק מתחת לסל. איזה מאבק מתחת לסל, וחירותי משווע לפסק זמן. או שהוא מבטל אותו עכשיו. בוא נראה מה הוא רוצה. אם הוא מרגיש שקבוצתו מתאוששת. ביטל? לא, לקח את הפסק זמן. כן.
לקח את הפסק זמן, אנחנו נשאר אצל האדומים. בואו נראה מה יש לומר לרובי בלנקו, מאמן הפועל לב השרון, שקבוצתו מוליכה כאן ביתרון בין 9 נקודות, 3 דקות, 8 שניות לסיום הרבע השלישי. בואו נקשיב, ננסה להקשיב לרובי בלנקו. Play two, and if Asaf is with a mismatch here, we can put Asaf on the low post. We can move the ball. Look to the penetration, guys. Can I say something, please? No. Tomer and Menyanip on the beat, go to the free throw line. Take him down. Yeah, so there's more room. Guys, the little things, וכן קריאות עידוד, וגם וולטון הפך להיות מידוס. כן, הפסק זמן התחיל בבקשה של בלנקו באמת להשתמש ולנסות להשתמש במיסמט שיש לאסף הררי, לנסות להוריד אותו לאותיות ולנצל את זה, ווולטון בהמשך הסביר גם הוא בצורה יפה, והמאמן נתן לו גם לדבר וזה היה יפה. אם כן, הכדור הזה עכשיו הולך לאסף הררי. אסף הררי עם הכדור מול אוחנינה שהצטרף. זריקה קשה ולא חכמה של אסף הררי, והכדור הזה של בויד. שתי נקודות ורמלה מתעוררת. יולזרי עכשיו. יולזרי לא כל כך היה מרוכז, והכדור הזה מגיע לרוברט, ואין שמירה עליו. זריקה לשלוש וכדור בפנים. כדורסל זה משחק של הגנה, כן, וכשאין הגנה חוטפים בראש, וזה מה שקרה לרמלה. לב השרון לא ביצעה את ההוראות, אסף הררי עשה חדירה לא טובה מלמעלה, במקום להיענש על זה הם סיימו בסוף בשלשה. 69-57, שוב יתרון בין 12 נקודות ללב השרון, והשעון הולך ופועל קדימה, 2 דקות 14 שניות לסיום הרבע השלישי. איך אבנר יאור אמר? הרבע השלישי מאוד מאוד משמעותי, מאוד מאוד קובע, ורמלה לא מיטיבה לשחק דווקא ברבע השלישי. כן, אני חושב גם שבאיזשהו מקום העובדה שברנד פישר ביצע עבירה שלישית והוא בעצם לא משחק מתחילת המחצית במהלך הרבע הזה, קצת פוגמת במשחק של רמלה. אני מניח שאנחנו באיזשהו שלב, אולי עוד לקראת סוף הרבע הזה, אולי בפתיחת הרבע הרביעי, כבר נראה אותו בחזרה על המגרש. אם כן, סימפסון עכשיו דייק, 69-58, 2 דקות 8 שניות לסיום הרבע השלישי. רמלה באזורית. קרמר הקפטן, חולי, הררי, קרמר, איפה השמירה? אין שמירה. כן, לב השרון הגיבה יפה לאזורית 3-2 של רמלה. שיחקה תוך כדי חדירה והוצאת כדור, חדירה והוצאת כדור, עד שהיא מצאה את הקלעי בחוץ. קרמר, כליה טובה לשלוש. גבירותיי ורבותיי, 14 נקודות יתרון. 14 נקודות יתרון, גם אנשי המזכירות כאן מופתעים מהתוצאה. 72-58, הולכים וקרבים לסיום הרבע השלישי, ואם זה נמשך בדרך הזאת, הולכת להיות כאן הפתעה גדולה. דקה אחת 39 לסיום הרבע השלישי. 14 נקודות יתרון ללב השרון. מי האמין? הנה הכדור הזה של בויד בפנים. קצת ממתיק את הגלולה המרה של רמלה. 72-59. בויד. 72-60. חולי. תומר חולי עכשיו עם הכדור. 12 יתרון. למרות שריקות הבוס של הקהל הרמלאי המועט שנמצא פה, הנה הזריקה, בויד עודף את הכדור. בויד בהגנה, חולי עכשיו מנתב את המשחק, רמר זורק בפנים. לא להאמין איזה מסכת שלשות תופסת כאן הערב הזה. לב השרון פשוט מדהים, 15 נקודות יתרון. 15 נקודות יתרון, דקה, 5 שניות לסיום הרבע השלישי. מן העבר השני אוחנינה. בוא נאמר, יהיה מאוד מאוד קשה לרמלה פשוט למחוק את הפיגור האדיר הזה, אתה מסכים? כן, כמו שזה נראה כרגע, הם קצת איבדו מהרסן, מהשליטה במשחק. לא רק התוצאה, גם הם לא מתפקדים, הם לא משחקים. לא מתפקדים. ולב השרון נותנת להם ברור. כרגע אנחנו רואים שברנד פישר חזר למשחק. נראה, אולי זה בכל זאת, אולי הם כן יצליחו קצת להתייצב.
עבירה רביעית שלו. כן, ארבע עבירות לפישר, 47 שניות לסיום הרבע השלישי. החטאה של יקוסי, 75-60, הפתעה מרישה גבירות העבר הדתאי, לזכות לב השרון. הולך להיות מהפך, אנחנו נבדוק יותר מאוחר מה קורה באשדות כדי לבנות את הטבלה, אין לנו ברירה. הפסד של רמלה כאן הערב וניצחון של הפועל תל אביב, בינתיים שלוש נקודות של סימפסון, אני חוזר ואומר, ניצחון כאן הערב של לב השרון, אזי הפועל תל אביב, אם היא מנצחת באשדות, היא כובשת את המקום הראשון. אם לא, לב השרון מעפילה למקום הראשון. איזו ליגה, איזו ליגה. הנה הכדור הזה עכשיו של קרמר, קרמר להררי לשלוש. השחקנים של לב השרון מדייקים מהשלוש ללא מענה. איזו שמחה, שימו לב, איזו צהלה כשהסתיים לו הרבע השלישי, 78-63, 15 נקודות יתרון. 78-63, יש איזה סיכוי? קודם כל אני חושב שעדיין יש סיכוי, עדיין יש סיכוי. צריך לזכור שרמלה זה קבוצה שחיה מההתלהבות, אם היא תצליח איכשהו לשנות מומנטום, אז עדיין יש לו סיכוי כי זה הרבה זמן. מצד שני ראינו את הניסיונות של רמלה לשמירת בוקסינג וואן, 1-4 על ג'רום רוברטס. זה לא כל כך הצליח כי גם קרמר וגם אסף הררי הגיבו במספר סלים לשלוש, שהפתיעו קצת את רמלה לדעתי. וההפרש רק נפתח. אם כן, 78-63, 15 נקודות יתרון. האם רמלה תעשה פה היום את הבלתי יאומן? בואו נבדוק ונראה. הכדור הזה יהיה של סימפסון של רמלה. רמלה, הצ'אנס האחרון אפשר לומר במשחק הערב. היא צריכה למחוק פער אדיר. שלוש נקודות יעזרו לה. אכן כן. אכן כן. 78-66, שלוש נקודות של סימפסון, 9 דקות 42 שניות לסיום המשחק, זה הרבה מאוד כאה, הרבה הרבה מאוד. חולי, ויצמן לא חוזר בגלל העבירות, אבנר יאור מעניין בראשו. הנה הכדור עכשיו שוב של חולי, שריקות בוס של הקהל המקומי, אין ברירה, אין ברירה, הקהל הזה, אם הוא רוצה שרמלה תנצח, הוא חייב לעודד אותם, ובינתיים יש כאן עבירה. כן, לב השרון מנסים לעשות דבר טוב ולהוריד את ג'רון רוברטס לאותיות על יולזרי, לנצל את המיסמאץ'. אני מניח שאני ויצמן עוד מעט יחזור למגרש, פשוט היה להם איזשהו מומנטום טוב גם בלעדיו, וכנראה שהם החליטו להמשיך עם זה. איבוד כדור של הקבוצה מלב השרון, יולזרי לצד השני, אוחנינה לשלוש, ואוחנינה לא חם מספיק. כליה קשה מאוד וחסרת אחריות. כן, מתוך הקשת, סליחה, מתוך הקשת הוא זרק. אבל אוחנינה, מה לעשות, לא ביום טוב היום, ולב השרון לוחצת. 78-66 ללב השרון. הנה הזריקה והחטאה. כן, אבנר. מי שראינו פה כרגע זורק זה אבי פרץ, מספר 13, שלקח כליה לא טובה. אני חושב שגם הזריקה לפני כן של סימפסון הייתה כליה לא כל כך טובה, למרות שהסל שלו לשלוש נכנס. אני לא חושב שזאת הדרך לחזור למשחק. אני חושב שרמלה צריכה להשתמש יותר ביכולות של בויד דארט כדי לחזור חזרה. אבי פרץ מסר את הכדור ליולזרי. הנה הכדור עכשיו של סימפסון. לדעתי רק סימפסון יכול להציל את המצב. הנה המסירה והכדור ממהן לכנס פנימה. מאבק מתחת הסל בעבירה על בויד. כן. על זה, כן. וראינו את בויד באמת מצליח להוציא מים מהסלע. כרגע אין לו הרבה ברירה, אלא ללכת לריבאונד ההתקפה שהוא חזק בו מאוד. איזה מאבק, אנחנו רואים בהילוך האיטי, איזו מלחמה. אנחנו לא רגילים לראות את זה. סך הכל יש לנו כאן משחק משובח, משחק איכותי ורווי לחימה. ובאמת, יופי של משחק. הנה הכדור הראשון של בויד בפנים. רמלה לא מוותרת. כדור שני של השחקן הזה. בפנים. 78-68, 10 נקודות יתרון. קבוצת ליצור נווה דוד רמלה מחקה פיגור של 5 נקודות. 5 נקודות. הכדור הזה של חולי. חולי עכשיו עם הכדור. מה יעשה חולי? הוא מנסה להטל שמה בסימפסון. מוסר את הכדור. זריקה. והכדור הפעם יוצא החוצה. יקוסי על הכדור החוזר בעבירה. כן, איזו מלחמה. ריבאונד מצוין בהתקפה של יקוסי.
אנחנו ראינו את דרד ברויט מבצע בסופו של דבר עבירה טובה כדי לא לתת סל קל, וזו גם רק העבירה הראשונה שלו. מה שהתחלתי להגיד קודם, ואני בהחלט חושב שרמלה צריכה לשחק יותר לכיוון של בוי דארט ולנצל את היתרונות שלו על השחקנים האחרים. הוא יכול לבוא מבחוץ פנימה, הוא יכול לשחק עם הגב לסל. הוא בהחלט לא בא היום מספיק לידי ביטוי, למרות שיש לו כרגע 15 נקודות. ונראה מה רמלה יבחרו לעשות בהמשך. 79-68, גבירותיי ורבותיי, לזכות לב השרון, 8 דקות, 4, 2 שניות, סליחה, לסיום המותחן הזה. הנה הכדור עכשיו הולך לכיוונו של סימפסון, יולזרי לא מרוכז, איפה סימפסון ואיפה הכדור, והכדור עכשיו של לב השרון כמובן. תרגיל מספר 4 ומשחרר את הכדור שמאלה לקרמר. קרמר מוסר את הכדור לרוברט, וזה יהיה כדור חוץ לזכות רמלה. אתה מסתכל על ה... אני מסתכל על לוח העבירות, לא, פשוט רציתי לראות גם לגבי העבירות של יניב ויצמן, שכרגע עם שתי עבירות, אני מניח שיכול להיות שהוא עוד יחזור. השחקן היחיד עכשיו שלחובתו 4 עבירות הוא פישר. הכדור של בויד, בויד עכשיו עם הכדור. מול יקוסי, אין כאן עבירת תוקף. בינתיים הכדור הזה, מה יש כאן עבירה? עבירה של ויצמן, עבירתו הרביעית. דיברנו על שחקנים עם 4 עבירות, ויצמן מצטרף לחבורה הזאת. לב השרון מגיבה בעזרה, ועכשיו באמת יניב כהן חוזר חזרה למגרש, כמו שכרגע בדיוק חשבנו שיקרה. והמצ'אפ הזה בינו לבין יניב ויצמן, הנה אנחנו רואים שיניב ויצמן בכל זאת יוצא בגלל העבירה הרביעית. יניב כהן צריך להיכנס לעניינים מהר ולנסות למשוך את הקבוצה של רמלה לניסיון להתקרב כמה שיותר מהר. אם כן, 7 דקות 34 שניות לסיום המשחק הזה. הכדור אצל סימפסון הכל יכול לרמלאי. רמלאי. כדורסלן החיזוק כמובן. הרמלאי בינתיים בויד לפישר, מה יעשה פישר? עבירה, וואה, בהחלט. טוב, שוב, קליעה קשה מאוד של סימפסון. מאוד נחושים רמלה בדקות. כן, קליעה קשה מאוד של סימפסון, ושוב, דרד בויד לוקח את הכדור החוזר בהתקפה, הוא מאוד מאוד אקטיבי, מוריד את הכדור לברנט פישר, עוד כשהוא באוויר, וברנט ניגש כרגע על הקו. כן, יש הזדמנות עכשיו לרמלה לצמק את התוצאה ל9 נקודות, ואז הכל פתוח. פישר עכשיו. כן, בלב השרון חזר וולטון במקום יקוסי. פישר זורק, מדייק, הקהל הרמלאי מוחא לו כף, 79-69, 10 נקודות יתרון ללב השרון, 7 דקות 20 שניות לסיום המשחק הזה, 9 נקודות יתרון בלבד, מחקה 6 נקודות רמלה בדקות האחרונות, ללא סל מן העדר השני, אבל השופט גוריון צדק, ארז גוריון, כדור פגע ברגל של אחד משחקני רמלה, ובינתיים ברק דה פז עומד לכנס למשחק. קרמר, רוברט, וולטון, חולי, איזה מתח יש לנו כאן. רוברט, 12 שניות על שעון הזריקות, יניב כהן צמוד אליו. איזו מלחמה בהגנה, ויש כאן עבירה. כן, ומהלך טוב מאוד של לב השרון, מהלך טוב מאוד של אסף הררי, שלקח את הכדור חזק לכיוון הטבעת במטרה להוציא פאול, להוציא את הפאול כמו שצריך. כן, איזה מאבק אנחנו רואים פה, שתי הקבוצות באמת יכולת יוצאת מן הכלל. כן, והמשחק עדיין לא גמור. הכדור עכשיו אצל הררי, הררי משחרר את הכדור לחולי. חולי עם הכדור מסמן על תרגיל מספר 2, עודף מעליו את סימפסון. צעד וחצי, מסירה לוולטון. יש שתי נקודות. מהלך מצוין של תומר חולי, חדירה טובה. סימפסון מתרכז יותר בניסיונות לחטוף מאשר בניסיון לשמור. ורמלה משלמת על זה, חדירה מצוינת. דרד בויד בא לעזור. מסירה מצוינת לוולטון שמסיים בפאול וסל כמו שצריך. 81-80, יש הזדמנות עכשיו ללב השרון לעלות ל-12. וולטון זורק, והכדור שלו בחוץ. הכדור שלו בחוץ. אם כן, חירותי עכשיו מבקש פסק זמן. פישר, מה הוא רוצה לעשות ליניב כהן? איפה השלשות של יניב כהן מהמחצית הראשונה? סימפסון. סימפסון מנער אחריו את שני שומריו, צעד וחצי ובפנים. שחקן.
81-72, חירותי שוב מבטל את פסק הזמן. חירותי מבטל את פסק הזמן, 6 דקות 15 שניות לסיום המותחן הזה. איזה מתח, איזה דרמה יש לנו כאן ברמלה. הכדור הזה אצל רוברט, רוברט עם הכדור. קצב מהיר. כל מה שצופה כדורסל משווע לראות, גם 3 נקודות ראינו עכשיו של תומר חולי, 84-72. רמלה לא מצליחה לרדוף ולהדביק את הפער, זה קורה מפתיחת המחצית השנייה. כן, וחלק גדול יש בעניין לתומר חולי שמרכז טוב מאוד את המשחק של לב השרון, הוא עלה מהספסל עקב בעיית העבירות של יניב ויצמן, והוא עושה עבודה טובה. הנה ראינו שלשה כרגע, ראינו שלשה, 150 ו9 נקודות קלו שתי הקבוצות עד עכשיו, לא להאמין, פשוט לא להאמין. בירותיי ורבותיי, אנחנו לא נתקלים בכמות נקודות כל כך גבוהה, פשוט לא להאמין מה שאנחנו רואים כאן היום. הכדור עכשיו של סימפסון, סימפסון עם הכדור, 5 דקות 13 שניות לסיום המותחן הזה, סימפסון, ויש כאן עבירה עליו, ויש פה הזדמנות. אתה יודע מה? הוא חיכה לעבירה הזאת, הוא רצה ללכת לעונשין, הוא קיבל את זה. וזאת הדרך הנכונה, אני חושב שהוא עושה עכשיו את הפעולה הנכונה. שחקן חכם בצורה בלתי רגילה, שים לב, הוא חיכה לעבירה, הוא קיבל את העבירה הזאת, 84-75, הוא יעלה לעמדת העונשין, והוא ינסה להוריד את ההפרש ל7 נקודות כשהכל יהיה פתוח. בואו נשמע את פסק הזמן. Walk with him, deny with him the ball when he's out. He picks ball for the ball. Let them penetrate. Control and defense rebound. Okay? Run, just run too fast, bro. They have no power outside. I don't want any crazy shot from outside. We have 5 minutes, it's a lot of time. It's a lot of time. I'm going to talk to you for a long time, Ruti. Play the up on time, you play down, you play the high ball. אוקיי, יכולנו עכשיו לראות, לפחות עד כמה שזה היה נדמה, שהולך להיות איזשהו מהלך לכיוון של דארט בויד במהלך הבא של רמלה. אני חושב שזה מהלך נכון, אני חושב שסימפסון היה צריך לעשות את מה שהוא עשה במהלך האחרון, חזק לטבעת עוד ועוד פעמים, ולא לקחת זריקות קשות מדי משלוש נקודות כפי שהוא עשה קודם לכן. אם כן, סימפסון, זריקה ראשונה בחוץ. בוא נבדוק כמה נקודות יש לסימפסון. סליחה. הנה הכדור השני, בפנים, 8 נקודות יתרון. כן, זה 28 נקודות לסימפסון עד עכשיו. 28 לסימפסון, 84-76, 5 דקות 5 שניות לסיום המשחק הזה. איזה מתח, איזו דרמה יש לנו כאן ברמלה. רמלה לא מוותרת, לא מרימה ידיים, הנה הזריקה של חולי, מחטיא, והכדור של רמלה. יניב כהן, עכשיו יניב כהן, ברק דפס מחכה לכדור, יניב כהן זורק, אבל הכדור הזה בחוץ. יכול אולי היה למסור את הכדור לברק דפס, ורמלה איבדה כאן הזדמנות להקטין את התוצאה. אין לה הרבה זמן, רק 4 דקות 38 שניות לסיום המשחק הזה. כן, שתי הקבוצות משחקות יותר בלחץ מאשר בשכל. נכון, לפחות בדקות האחרונות. כן. הנה הכדור של רוברטס. רוברטס מסירה לוולטון, איפה ההגנה הרמלאית? אין הגנה, יש נקודות מן העבר השני. אין הנחות, גבירותיי ורבותיי. 86-76, והשעון פועל לרעתה של הקבוצה המקומית של רמלה. הכדור הולך עכשיו ימינה לכיוונו של פישר. הנה הכדור עכשיו של בויד, בויד, מה הוא יעשה? בויד מנסה לפרוץ, מוסר לפישר, פישר, ואין כאן עבירה, כדור חוץ בזכות רמלה. 3 דקות 57 שניות. כן, ויש לנו 2 שניות על השעון. נכון, 2 שניות על השעון. בזבזה את כל השעון. הנה אבי פרץ חוזר. ברק דפז יוצא החוצה. 2 שניות, נכון? צדק כן, תעבר. כן, והכדור סביר להניח ילך לסימפסון. נכון, איפה סימפסון זורק? קשה, קשה בלחץ כזה. קשה בלחץ כזה, והכדור הזה עובר לקבוצת לב השרון. סך הכל אנחנו גם רואים, אפשר להגיד איזה מילה טובה על השופטים, משחק לא קל לשיפוט, אני חושב שהשופטים בהחלט לא, השופטים בהחלט לא מהווים פקטור, וזה רק מראה על השיפוט שהוא בסדר גמור היום. אנחנו גם לא רואים הרבה טענות מאף אחד מהצדדים לשופטים. תומר חולי זורק לשלוש, מחטיא המטרה, הריבאונד יהיה של מי? תכף נראה מה יחליט אופר ראובן. כדור של
למה לוקח לו כל כך הרבה זמן להחליט? עבירה. עבירה נגד מספר 14, מי זה שרון? לא, מי זה 14? דווייט וולטון. בואו נבדוק, 14 עבירה רביעית. כן, כמו שראינו בהילוך החוזר, וולטון תפס במהלך המאבק על הכדור החוזר את בויד, דבר שנזכה אותו בשתי קליות עונשין. אם כן, הנה בויד עכשיו על עמדת העונשין, זריקה ראשונה והכדור שלו בחוץ. כן, בצורה כזאת יהיה קשה לרמלה לחזור, הם חייבים לדייק בדברים הקטנים ולעשות עצירות אחת אחרי השנייה בהגנה כרגע, כדי שהמשחק לא יברח להם מהידיים. 86-76 לזכות לב השרון, ושתי זריקות, שתי החטאות, ככה אי אפשר לצמק פער, אין מה לעשות. הולכים ופוחתים סיכויי רמלה לנצח את המשחק הזה היום, או להשוות אותו לפחות. בינתיים הנה רוברטס עכשיו, ואין מה לעשות. כן, ועכשיו גם רוברטס יעמוד על הקו, הם נכנסו לביצוע תח... חמש עבירות הקבוצתיות, ורוברטס כרגע ייגש לקו לקליות העונשין שלו. אם כן, עמדת העונשין, רוברטס, זריקה ראשונה והכדור שלו בפנים. כדור שני בפנים. 88-76, כן. סיכוי קלוש ביותר. ו-31 נקודות כבר לג'רון רוברטס. כן, רמלה תהיה תלויה במה שקורה בין הפועל תל אביב לאשדוד. בינתיים הכדור הזה של הררי. הררי עכשיו מסירה, קרמר זורק והכדור בפנים. ויש לנו כאן פסק זמן שלוקח חירותי. אנחנו דווקא נהיה עם לב השרון. נהיה עם לב השרון 90-76 לזכות לב השרון, שעושה את הדרך לניצחון המפתיע כאן הערב. בבקשה. About the defense now. We don't have to let them easy shots from three-pointer. In the pick and rolls, we help the big men show themselves. Don't let them shot. Don't let them shot. If you want to switch, tell me. Now listen. In the offense, fully take the ball here. Jay take the ball. We play too high. Make the picks. And then open. Inside or open? Listen. Now, be ready. They will press full court. בבקשה, אבנר. טוב, יכולנו לשמוע את רובי מבקש מהשחקנים לצאת עד למעלה, לא לאפשר קליות משלוש נקודות, גם אם יש מהלך של פיק אנד רול, ממש לעלות גבוה ולא לאפשר את זה. אם כן, 2:58 לסיום המשחק הזה, 90-76, 14 נקודות יתרון לזכותה של לב השרון. חלק מהקהל כבר ממהן להאמין שאפשר לעשות זאת. בינתיים פישר מחטיא, וכנראה שזה סוף הסיפור של רמלה. זריקה ושתי נקודות נוספות. גבירותיי ורבותיי, 92-76, 16 נקודות יתרון ללב השרון. אין סיכוי, אין שום סיכוי שבעולם לקבוצת אליצור רמלה, גם אם היא תקלה עכשיו צרורות, לנצח כאן את המשחק. הנה לב השרון לא עושה עבירה, היא נותנת לרמלה לזרוק, היא נותנת לרמלה לקלוע, היא רוצה כבר שהמשחק הזה יסתיים, ואז היא מנצחת ומפתיעה את מוליכת הטבלה בביתה, והולכת לעשות בלגן שלם בצמרת. בלגן שלם בצמרת, זה אומר שאם הפועל תל אביב מנצחת, אז לשלושת הקבוצות שבמקום הראשון, השני והשלישי, יש את אותו מספר נקודות, את זה אני לא זוכר הרבה שנים. שימו לב, מקום ראשון, מקום שני, מקום שלישי, יהיו עם אותן נקודות. זאת אומרת שהכל פתוח במאבק העלייה. כן, דווקא הייתה כן עונה כזאת, בעונה 95-96 בליגה לאומית ב'. אמרתי כמה שנים. כמה שנים אחורה, אני יכול לזכור. איפה שיחקת שם? שיחקתי אז במכבי דרום קריית גת, עונה אחת. ואני יכול לזכור באמת שמונה קבוצות שנאבקות למעלה. המצב הזה היה מצב דומה. וזה בהחלט יפה. יש פה פייט רציני בין כמה קבוצות על הזכות להילחם. איך אמרנו? ליגה נהדרת. הרבה מתח, הרבה עניין וגם כדורסל משובח. הנה הקליעה
של רוברט, 93-76, 93-76, ויולזרי מאבד את הכדור. אין מה לעשות, פגע לא, בכדור. לא, זה טעות, זה טעות. הכדור נפל על הרגל של... זה טעות, כן. רגע, כן, הנה ארז גוריון כן, מתקן את עצמו. כדור פגע ברגל של תומר חולי ויצא החוצה. יצא הנה, החוצה. הנה, אנחנו יכולים לראות בהילוך החוזר. נכון, אני לרגע חשבתי שהכדור פגע דווקא ברגלו של... של יולזרי. הנה יולזרי עם הכדור, דקה 58 לסיום, והנה 3 נקודות סוף סוף לרמלה. הכדור הזה של רוברט, הולכים וקרבים לסיום המשחק, גבירותיי ורבותיי. תומר חולי מוסר את הכדור לרוברט. שתי הקבוצות רוצות כבר לסיים את המשחק הזה. 93-79, הפתעה. אפשר להגיד הפתעה מרישה, אבל בהחלט הפתעה. לב השרון תנצח כאן היום את המוליכה ותדיח אותה מהמקום הראשון. כן, בוא נגיד שהיתרון היחידי שהיה לרמלה לדעתי על פני לב השרון זה אולי באיזשהו מקום יתרון הביתיות. שאת זה לב השרון הצליחה לבטל במשחק שאפתני וטוב. מעבר לכך מדובר באמת בשתי קבוצות שוות שבכל יום נתון יכולות לנצח אחת את השנייה לדעתי. אם כן, עוד דבר מעניין שצופי תבל דיגיטל צריכים לדעת, שב-17 לאפריל, שימו לב, הפועל תל אביב מתארחת אצל לב השרון. שים לב מה שהולך להיות כאן, פשוט לא להאמין. אם כן, גבירותיי ורבותיי, שימו לב לתוצאה מאשדוד, שימו לב לתוצאה מאשדוד. 8 נקודות יתרון מוליכה הפועל תל אביב, 2 דקות לסיום הרבע השלישי. התוצאה מאשדוד, 8 נקודות יתרון לזכותה של הפועל תל אביב נגד אשדוד, 8 הפרש, 2 דקות לסיום הרבע השלישי, כך שאם הפועל תל אביב מנצחת את אשדוד, היא מעפילה למקום הראשון, וב-17 לאפריל היא הולכת ל... בוא נאמר, משחק העונה שלה נגד לב השרון בלב השרון, וכמובן שברמלה יצפו לראות מי מועד בזה. בינתיים חולי מתאושש כאן על רקע, והנה גם קרמר הקפטן מבקש, תחליפו אותו, תחליפו אותו. בוא נראה, כן, תומר חולי יצא החוצה. דקה 21 שניות לסיום המשחק הזה, 95-79, קבוצה שעלתה רק העונה לליגה לאומית ב', שים לב, קבוצה אלמונית לחלוטין, פשוט היום מצליחה להדיח את אליצור רמלה, ונותנת לפועל תל אביב, אם היא תנצח את המקום הראשון בטבלה. שוב מזכיר לכם, הפועל תל אביב מוליכה באשדוד, 8 נקודות יתרון, 2 דקות לסיום הרבע השלישי. כן, הנה הכדור הזה של ויצמן בפנים. ראוי רק לתת מחמאות טובות לתומר חולי שעלה ועשה עבודה מצוינת, כרגע נפגע וירד לספסל, אבל חלק גדול מפתיחת הפער הרבה בעזרת ניהול המשחק שלו. אם כן, הנה הכדור עכשיו של לב השרון, זריקה, ושוב... הכדור הזה עדיין של לב השרון, הנה הוא זורק רוברט והוא מחטיא, דקה לסיום המשחק. איך אמרנו, שתי הקבוצות רוצות כבר לסיים, יודעים את התוצאה, יותר נכון יודעים שלב השרון הפתיע, הדעימה. אתה יודע מה, אפשר לומר גם שיסלחו לי אנשי רמלה, הביסה את רמלה היום כאן בביתה מפצרה. שתי נקודות נוספות, מסמר נוסף בארונה של רמלה, 98-79, יתרון C ללב השרון כאן הערב הזה, 19 נקודות יתרון, אבל אוחנינה ממתיק כמעט הגלולה, אבל זה לגמרי לגמרי לא מספיק. 33 שניות, רובי בלנקו שמח, צועל. מגיע לקבוצתו, אתה מסכים איתי. אנחנו נמתין לדברי הפרשנות שלך, אבל באמת כל המחמאות לקבוצה האורחת הזאת, העולה החדשה מלב השרון. כן, בהחלט מגיע להם. הם הוכיחו, במיוחד במהלך הרבע השלישי, הם הצליחו להשתלט על המשחק ולקחת אותו אליהם בשתי ידיים ובצדק. הנה הכדור הזה של יניב ויצמן, משחרר אותו אחורנית לקרמר. קרמר זורק בפנים. קרמר זורק בפנים, 100, גבירותיי ורבותיי, 181. 181 שנייה לסיום, אנחנו הולכים וקרבים לסיום השידור הישיר הזה, גבירותיי ורבותיי, ותוצאת המשחק, 181
מביסה כאן הערב הזה. 181 מביסה כאן הערב הזה לב השרון את רמלה, כשרוברטס עם 36 נקודות ו-28 נקודות לסימפסון מרמלה. סיכום המשחק שלך פרשננו אבנר יאור, אתה בטח מופתע בדיוק כמוני, לפחות לגבי ההפרש. כן, בוא נגיד אנחנו חשבנו שיהיה משחק צמוד והייתה סיבה טובה לזה שנחשוב שיהיה משחק צמוד. שתי הקבוצות האלה במקומות הראשון והשני היו אמורות לתת פייט אחת לשנייה. רמלה בשבילה זה היה משחק לשמור על המקום הראשון, כרגע מאוד יכול להיות שהיא איבדה אותו בעצם ההפסד היום. ההפסד גם די מפתיע לכשעצמו מבחינת הפער, אבל לא מבחינת התנהלות הדברים. אני חושב שלב השרון שיחקה כדורסל יותר טוב. הזריקות, הקליות שלה, בחירת הקליות שלה הייתה יותר טובה. המלחמה שהיא הציגה על הכדורים, על הכדורים החוזרים הייתה יותר טובה. הייתה פה גם התעלות גדולה של השחקן המרכזי של ג'רון רוברטס, שנתן באמת משחק יוצא מן הכלל. צריך גם לציין את תומר חולי, שעלה מהספסל בעת בעיית העבירות של יניב ויצמן, ועשה עבודה טובה מאוד, גרר את הקבוצה אפילו לפתיחת ההפרש שלה בזמן שהוא שיחק על המגרש. משחק טוב גם לאבי מצליח בחצי הראשון ובמחצית השנייה של אסף הררי, שבהחלט עשו עבודה טובה וסחבו את לב השרון לניצחון יפה. ברמלה היה ניכר קצת בלבול עם פתיחת החצי השני. יניב כהן פתח לא טוב את החצי השני וסימפסון לא הצליח לעשות את זה, וזהו, זה הסיכום. רובי בלנקו, המאמן המאושר, המנצח, לא רק ניצחון, אתה פשוט היום הבסת את רמלה. תראה, אנחנו התכוננו הרבה זמן למשחק הזה, אנחנו התכוננו הרבה זמן לסיבוב האחרון הרביעי הזה, אנחנו ידענו שהוא יהיה מכריע, היה לנו כמה נפילות פה ושם. אני שמח שבאמת נתנו פה משחק גדול, אני חייב לתת מחמאות לרמלה, אני חושב שהם קבוצה מצוינת. גם הערב? גם הערב, אני חושב שאנחנו בכושר מעולה, אנחנו ברחנו פעמיים ל-15, הם לא נשברו, הם הורידו עד 8-7 הפרש. בסוף הזמן עשה את שלו והם כבר לא יכלו לחזור אל המשחק, אבל אני אומר שוב, אני חושב שאנחנו בתקופה טובה מאוד. אני חושב שהסימנים לזה נתנו בבית נגד נעריה, שהם באו אחרי 4 הפסדים בצורה קשה מאוד, ונתנו להם משחק, אני חושב, יותר גדול מזה. לראיה, הם אחרי המשחק נגדנו ניצחו את הפועל ירושלים. אני חושב שאנחנו בכושר טוב. נשארו לנו עוד 4 משחקים, 3, אני כבר לא זוכר. הפועל תל אביב, ראשון נתניה, 3 משחקים. אני מקווה שננצח את כולם, נגמור ראשונים, ויאללה. עכשיו מה שקורה נכון לעכשיו, שלושת הקבוצות, בוא, 2 דקות, קיבלנו עדכון מאשדוד, הפועל תל אביב מוליכה ב-8 הפרש. בוא נניח שהפועל תל אביב מנצחת, ואז יש לנו משולש בין 3 קבוצות עם אותן נקודות. כן, אבל עוד פעם, יש לנו את הפועל תל אביב שצריכים לשחק אצלנו, והפועל תל אביב צריכים לבוא לשחק פה. אני חושב שעוד פעם, עוד 3 שבועות, אני מזמין אתכם, משחק העונה, הפועל תל אביב, בלב השרון. זהו. אם כן, תודה רבה לרובי בלנקו, שפשוט חייבים גם להחמיא לך, ואני הזכרתי את זה בשידור, קבוצה שעלתה רק השנה לליגה לאומית ב', והנה היא משחקת מול כל הקבוצות החזקות האלה, כולל הפועל תל אביב, כולל המוליכה, וידה על העליונה. קודם כל תודה רבה, ושיהיה לכם כל טוב בהמשך. תודה רבה לכם. אם כן, גבירותיי ורבותיי, אנחנו מסיימים כאן את השידור החי, את המשחק המרתק הזה, משחק הצמרת, משחק ההפתעה, אפשר לומר, בו הביסה קבוצת הפועל לב השרון את אליצור נווה דוד רמלה, ועשתה לנו כאן מהפך שלם ומשולש בצמרת. חוק מספר 1, שבת זה כדורגל. חוק מספר 2, יום ראשון זה כדורסל. הליגה הלאומית בכדורסל אצלכם בבית. ערוץ 9 משנה את חוקי המשחק, והשנה במשחק בית המשחקים של הקבוצה שלכם בשידור